לא רואים כלום. אופס, ה-VOR, ה-ILS הפסיק לעבוד. הוא אומר, ה-VOR עוד איך שהוא עבד, אבל ה-ILS, עכשיו הוא בא, עובר את רודוס, נכנס, צריך להיכנס לנחיתה, הוא לא רואה כלום. הוא אומר, קודם כל התיישרתי על ה-VOR, ובערך לפי פה, לפי שם, התחלתי להנמיך. נעשו לו לא מואר? הוא אומר, כלום לא היה. הוא אומר, אני מנמיך ככה לפי התחושה, אנחנו נוסעים, רבא. הוא אומר, פתאום אני מגיש בום, מכה. אני מסתכל, אני על המסלול.